התמונות האלה שפורסמו לראשונה בחדשות 2 באינטרנט צולמו ביום שבת לפני שבועיים בשעות הצהריים בחוף בוגרשוב, אחד החופים ההומים בתל אביב. אישה כבת 30 מסתובבת בחוף כשפלג גופה התחתון חשוף לחלוטין. סביבה חבורה של נערים, מסביב מתרחצים ומשתזפים שצופים בהם. אחר כך האישה נכנסת לים, הצעירים אחריה. על פי עדי ראייה, הם מקיימים איתה יחסי מין אחד אחרי השני. הנה כאן, אחד מהם, כשלצידו חברו, צופה במתרחש מקרוב. ראיתי אותה יושבת עם חבורת נערים. היא התחילה להתפשט מול כל האנשים. היא חיפקה שם את אחד הנערים, והתחילה לגעת בו בכל מיני אזורים. ראינו שהיא נראית מסוממת או מסטולה. היא לא התנהגה כמו בן אדם צלול בכלל. ראינו סצנה מסרט לא ממש נחמד, והיו שם מלא ילדים, וההורים ישר לקחו את הילדים שלהם. מישהו ניסה להתקרב אליה, לעזור לה, היא פשוט הגיבה באגרסיבי, התחילה לירוק עליהם, לשפוך עליהם חול. כמעט איש מהמאות שמסביב לא עושה דבר כדי לעצור את המחזה הזה. לא כך נון, שהייתה במקום, וגם היום, שבועיים אחרי, נותרה המומה. פניתי אליו ואמרתי לו שזאת התרמה לעשות את זה בחוף, ואם הם לא יפסיקו, אנחנו נגיש עליהם תלונה של התרדה. הבחור הזה אמר, תגיש עליה התלונה, היא מטרידה אותי. נון מיירה להתקשר למשטרה. אז אמרתי למוקדנית, תזמינו ניידת. סיפרתי לה את כל הסיפור, שעודי כמה דקות על הקו, ואז היא חזרה ואמרה לי שאין לה ניידת באזור, אבל היא תנסה למצוא, ובסוף לא הגיעה שום ניידת. את פרטי השיחה הזו עם המוקד לא ניתן לבדוק, מכיוון שהקלטה נמחקה. אולם במשטרה אומרים כי תוך 4 דקות הגיע למקום שוטר. בשל הדיווח המבולבל, טוענים במשטרה, הוא לא הצליח לאתר את האירוע המדובר. רק שאחר כך הגיע למקום כוח שיטור נוסף, שמצא את האישה לבושה, כשהיא טוענת שהכל בסדר, והיא בסך הכל משתזפת. לא הקטע של אלימות, היה קטע של שמחה, טיפפו, מחאו כפיים, זה לא היה בכוח. זה גם אחד הסיבות שלא התערבתי. לפי הבדיקות שלנו, לכאורה מדובר בעבירה מסוג אבון של מעשה מגונה בפומבי. אני קורא לציבור שמי שהיה עד לאירוע הזה, שיבוא יתייצב וייתן את עדותו בכל תחנת משטרה, בכל מקום בארץ. בעקבות הפרסום הבוקר בארץ, חוקרת המשטרה שוב את המקרה. הנערים דרושים לחקירה בגין ביצוע מעשה מגונה בפומבי. כאשר יאתרו השוטרים את האישה, ינסו להבין מה היה מצבה הנפשי והאם הייתה תחת השפעת סמים. דבר אחד ברור, מישהו, ממאות באי החוף, היה צריך לשים לזה סוף.